רוצה הקדוש ברוך הוא לעשות את כל העולם בתשובה. אנשים לא רוצים לעשות בתשובה. כי יש כאלה כן רוצים. זמן שיצרה ימות, ישחט אותו, ישחט מהעולם, היצרה מהעולם, ילך מהעולם. מה יהיה? לא יהיה רוע בעולם, לא יהיה שנאה בעולם, לא יהיה רצח בעולם, לא יהיה שום דבר בעולם. אנשים יטיילו חופשי בכל מקום ומקום, גם נחש לא יגיש, גם כלב לא ישוך. לא יהיה רוע, אין יצרה בעולם, אין הרס ואין שנאה ואין תחרות ואין גאווה ואין אני פה, אין כלום. מה יהיה העולם? זה יבטל לזה. אבל באמת, בענווה, לא בהצגה. זה היה אומר שהוא קום, לא נעים לו, בפנים הוא רוצה לקום, לא יהיה דבר כזה, לא יהיה דבר הצגות, יהיה הכל טוב. יהיה עם ישראל שהוא עם קדוש, נשמה של הקדוש ברוך הוא, יהיה בקודש קודשים של עם ישראל, בתורה ולימוד ואהבה ושלום ותמידות ושמחה ורוחניות ושמחה, רק זה, לא יש שם כאבים בגוף, לא יהיה כאבים לא בציפורן ולא בראש ולא באוזניים ולא בעורף ולא בבטן ולא כאבים, לא יהיה כלום, שום כאב בטן, שום כאב ראש, שום מחלה לא תהיה בעולם, גם לגויים לא יהיה, אבל הם יהיו כשהיו גויים, לא יהיה כלום בעולם, יצרה ילך מהעולם, לא יהיה שום כאב, שום צער, שום כלום, לא יהיה כלום. זה נשמע כמו סיפור דמיונים, לא, זה לא דמיוני, עכשיו זה קורה, זה שלבים, כשהתחיל השלבים בעזרת השם, התחילו כבר, דיברנו לפני כמה זמן, לא הבינו אנשים מה זה אורו של משיח, הרבה לא הבינו מה זה אורו של משיח, תגלה אורו של משיח. אורו של משיח, דיברנו על זה לפני המון זמן, ובתות מה שהיה המסר הזה, שכל הרוע בעולם הולך מתפרק, מתמוסס. כל מקום רע שיש בו תומהר, של תועבות ושל כל הדברים שמבינים אותם, הלא טובים, עכשיו המקום הזה יהרס, לא יהיה המקום הזה, זה אורו של משיח. האור של המשיח לא יכול ללדת פה, הוא יכול ללדת לפרק את הכל. אז הם מפרקים כל מקום שהוא רע, מפרקים אותו, ושם עוד נקודה של אור של משיח. עוד אור של משיח. ואז בעולם כולו זה עובד. זה עובד בכל העולם כולו, ועובד גם בארץ ישראל. כל מקום שהוא עקום, כל שקרן, כל רמאי, כל גנב, כל שודד, כל מה שיעשו, כל מה שעשו דברים רעים, אונסים, לא מה שיקרה. הכל יתגלה. אתם תראו, הכל מתגלה, אבל בשלבים יפים, בעדינות לאט לאט. ואף אחד לא יאמין, מה זה? לא יכול להיות. עוד פעם זה? לא יכול להיות. אף אחד לא יאמין למסכה היפה הזאת שהלבש עליו האדם, הוא עשה הרבה דברים טובים. יש דבר כזה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני סולח לכולם מה שעשו, רק תעשו תשובה. אני לא אגלה אתכם, לא תגלו. טעיתי, חטאתי, פשעתי, גנבתי, עשיתי, לא יודע כמה לקח, לא יודע כמה יש. עשה, לא משנה מה הסיפור. הוא מדבר לבורא העולם, טעיתי, פשעתי, רוצה להפסיק עם זה. לא צריך להתגלות, לא צריך בושות. האדם הזה עשה תשובה מהלב, לא יתגלה. כל מה שעשה, לא משנה, כל עוון, מי הקטן ביותר, הכי גדול שיכול להיות, הקדוש ברוך הוא מנקה אותו. כי גם זה שעשה את הבעיה, מה שעשה, כל מה שעשה, השם מנקה אותו מזה. בתנאי שעשה תשובה אמיתית, לא אחרי חודשיים יחזור בחזרה. למה לא יודע בדיוק אם יחזור או לא יחזור. אז יהיו הרבה גילויים של גנבים, שקרנים, חילוט, כל מה שיש, כל הדברים הרעים, הכל יתגלה יצוף. למה יצוף? כי אורו של משיח צריך להיות לו מקום בסיס. אורו של משיח לא יהיה באוויר, נגמר הזמן שאורו של משיח באוויר. הוא צריך להיות בארץ. העולם צריך להתנקות. העולם צריך לצאת מההרס, מהשנאת חינם, מהקנאה, מהתחרות, מהגאווה, לשנוא אחד השני סתם, עד סתם. למה לא תשב בשקט תוותר? למה לא תשב בשקט? עד סתם, לעשות סתם, למה? מה זה טוב? בסוף אתה תשלם על זה, אז מה? אז כל מה שקורה בעולם הזה, משהו שאנשים חושבים שזה דבר רע בשבילם, שזה חשבון של הקדוש ברוך הוא. אם האדם מבין את זה, הוא יחיה כמו מלך. הוא יהיה לו כל טוב שבעולם. גם אשתו לפעמים כעס פה, זה לא משנה מה הסיפור, אשתו, לא משנה מה הסיפור. לקבל הכל באהבה, הכל בטוב. לתקן את זה, לא להגיד, הבן שלי שבר את הכיסא, וטוב. ברוך השם שהוא שבר את הכיסא, גדל הילד, עכשיו נהיה גבר, שווה כיסאות, כל הכבוד לך. לא. והוא היה נותן לו מכה ככה לפרק אותו גם לא. ולא הקיצה ככה בשקט, גם הוא נותן לו מכות, אז הם צופטים אותו מעדינות. בצעירה כשם יותר מסתירה גם. או דוקר, או לא יודע מה עושים לו. או זה אסור להתעלל בילדים. ואסור, אסור.
אז הילד הזה עושה מה שעושה, מדבר איתך. מסבירים לו זה אסור, זה מותר, זה... להסביר לו, להבין. אם כשהוא קטן מסבירים, הוא גודל בהבנה. אני אומר עוד פעם, מה שאני מדבר עכשיו דברים מהלב. מהלב וממקומות שכולם שידעו אותם, דרך חזיונות וחלומות. מסביר עוד פעם, אנחנו קרבים לימים גדולים מאוד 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 של גאולה במשיח. כי הממשלה שלנו לא מתפקדת, תשמעו את זה גם באינטרנט כשרוצים, לא מתפקדת. אין ראש ממשלה חזק, אני לא נגד ראש ממשלה, אבל אין מישהו כוח חזק שינהל את הממשלה שלנו. אין. במדינת ישראל, כל דברים שהם לא בסדר, מתגלים כולם. בעולם כולו מתגלה כל העולם האפל הזה, השחור, מתחיל להתגלות. כל המסכה, הזיוף, החליפות והזיוף, החיוך הזה, המסכן והכאילו החיוך והמזויף, הכל מתגלה, זה סתם. הכל מתגלה. אז אין לנו ללכת. האמריקאים, וגם בתקנים עם ישראל, על ירושלים בניות וכל מה שיש. הסורים מחכים בכוננות, מחכים להדלקה. הלבנונים אומרים תחכה, סבלנות. הפרסים מחכים, עזה וכולם נשק מילאו בשפע. קודם כל מחכים איך לגמור חס ושלום את המקום הזה הקדוש. כל מי שעזב את הארץ, תקשיבו טוב, כל יהודי שעזב את ארץ ישראל בשביל לעשות כסף, חזר בלי כסף והם בושה והחלימה. תבדקו את כולם. מי שאומר כן, זה היה לו סיבה אחרת שהיה. ארץ ישראל זה ארץ הקדושה והטהורה. כל היהודים יבואו לארץ. האנשים חיים בדמיון במדינה. נוסעים מכוניות, באים, אוכלים, שותים, צוחקים, שבת בא, יום בא, הולך, הכל בסדר. אם משיח לא בא עכשיו, חורבן העולם. נגמר העולם, סוף, נגמר, נסגר, זהו, אין קיום. כי העולם נהיה הכל שחור. הוא רואה שמשיח הוא מפרק את כל הרוע שבעולם. משיח יהיה משיח לא יעזור לאף אחד כלום. אז אנשים צריכים להבין שכל מה שקורה זה לא משחק. אז להאמין באמונה שמשיח מתגלה. להאמין באמונה שמשיח גאולה ומשיח, להאמין. זה לא דמיון, זה מוקלט, זה שומעים. דיברנו על מישהו, כאלה אומרים גם דיברתם ל10 שנים, 8 שנים. אז אני מסביר אותם, ריבונו של עולם, זמנים אצלו לא כמו אצלנו הזמנים. נתן עוד פעם הזהרות בכמה שנים. נתן גם ליהודים באמריקה הזהרות גדולות להפסיק את עזובו לארץ. מכות קשות בכלכלה, לא הבינו. יהודים במקום שלהם בארץ ישראל. העשירים ביותר המיליונרים יישארו בינתיים בכל העולם. כשצריכו לבוא, הם באים לבוא לארץ כי הם הכינו להם תשתית פה מזמן המיליונרים. קנו בתים מסביב, קנו בתים בכל מקום, עשו כבישים, הכינו להם תשתית מראש, בגלל זה בינתיים יישארו כדי בכסף את ישראל, לעזור. בכלכלית, פוליטית, הכל, הם עוזרים. אבל כל היהודים שאין להם שם שיבואו לארץ. מסביר עוד פעם, אין מה לחשוב שלא יהיה, כן יהיה. מה שיהיה בזמן הקרוב ביותר, גאולה תהיה. צריך גאולה ברחמים, גאולה תהיה, הכל יהיה. לא יהיה דבר כזה שאנשים, זה לא דמיון מה שמדברים עכשיו, זה אמת ויציב. עוד יבוא זמן, חודשיים, שלוש, תבינו, תגידו, כמה אנחנו צודקים כולם פה, ששומעים. כמה אנחנו צודקים. זה לא סתם דיבור שמדברים עכשיו. אז אנחנו מה אני בא להגיד פה, שלא להתייאש, נהיו שמחים, לחזור בתשובה, לתקן כל אדם, לתקן את המידות שלו, לתקן מידות, תעשה צדקות, תעשה חסד, לא לדבר לשון הרע, לא לחפש, לדבר לשון הרע, הסברתי מיליון פעם, אחד מדבר לשון הרע, יכול שיגיע 100,000 איש. אז תבינו, אני אומר עוד פעם, להאמין, דיברנו לפני 10 שנים, זמן של הקדוש ברוך הוא זה לא זמן שלנו, וזה הסוף, זה הסוף, זה הסוף. היה לייבש, לחמם את עם ישראל ואת העולם כולו. ועכשיו זה חי. עכשיו זה חי, גאולה ומשיח והכל, לעם ישראל. וכל מי ששותף בזה ידבר על זה בעם ישראל, יעורר את עם ישראל, יעורר את עם ישראל שיש משיח, לתקן את המידות, תהיו בפנים בתוך הגאולה, שהכל טוב. זה טוב לכולנו. לא יהיה ייסורים לעם ישראל, לא יהיה ריב לעם ישראל, לא יהיה מלחמות, לא יהיה צבא, לא יהיה כלום. יהיו כולם שמחים ומאושרים, כולם שמחים ומאושרים. לא ישובים באף מקום, יהיה טוב לכולם. זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא עושה בעם ישראל, וזה עכשיו זה קורה. אז אמרתי עוד פעם אני חוזר, אמריקה, הזהיר אותם הקדוש ברוך הוא, על הכלכלה, נתן מכה קשה.
לא עזר, נפלו מכה, עכשיו האחרונה שנתן אותה, הוא אומר, זהו, בחור אמר, טוב, הבנתי אתכם, קחו עוד קצת כסף, אבל תבואו לארץ. תתחזק ביד שם ובולד, לא עשו לי חשבון. נתן מכה, עכשיו זה לא תקום. אמריקה צועדת מיום ליום. עוד מעט יקבלו מכה עוד יותר קשה, בכל העולם כולו. אז כדי להביא יהודים, לא שהקדוש ברוך הוא, יש לו חשבון למישהו, כדי להביא יהודים לארץ, כדי שיהודים יעלו לארץ ישראל. נתן מכות במצרים, כדי שיבינו את הניסים ושיצאו ממצרים.